כדור טוב, ובסוף האמת מגיע הכדור הזה כמו שצריך לאופקאט. אופקאט הולך הצידה לקיזיטו, הנה מגיע ההצטרפות גם של סוקונה. קיזיטו מנסה לעבר אגב נשר, אחר משבוע יש כדור שם בלילת הר לנוער שם בערב כדור אל האמצע, מסיים מעניין שוב אצל רייכרד, הרבה שחקנים ירוקים נמצאים בפרונט. רייכרד, הפס מגיע טוב, ועכשיו הולך החוצה ג'יימי הופקאט כמעט שני בלמים בלבד, קו ארבע מאחור. עכשיו טעות של אוקמפוס שמשאיר את הכדור אצל הופקאט, וזהו שער של קיז. הופקאט סטויאנוב לא מצליח לעבור שם. הופקאט ומפדידה מאוד סולידי, שימקוס כן, ועכשיו הופקאט עם הכדור למוזי. הופקאט שלח, שוב הופקאט טוב לצד השני למוזי, עורד את זה לחיון. זכותה של הפועל כפר סבא, אנחנו בדקה החמישית. זה עולה, נגיחה חזו של ג'ימי ריין. פדידה עם כדור הקרן מצד ימין, ושוב, תשמע, פעם שלישית, קרן שלישית ברציפות ששחקן של הפועל היה יכול להפקיע את השער הזה. כדור קרן לכפר סבא, נגיחה, נגיחה הזאת של ג'יימי הופקאט, הכדור פוגע שם באחד השחקנים. באמת לעבדאללה חליחל, מה הוא עושה? מוסר לאנסה בתוך הרחבה, אבל הטנדה מצליח להרחיק. מחיאות כפיים לבן חיון, הגשת הכדור של חליחל הייתה טובה עכשיו. של הפועל תל אביב פנוי לגמרי, וזה מה ששלומי אזולאי מנסה לעשות ולא מצליח. סבא עכשיו יוצאת קדימה, פדידה, אין שם נבדל, הכדור הזה אצל קיזיטו, קיזיטו מטעה לשמאל, קיזיטו תן לראש. השתלת שיער זה רק הילד גייר. השוער עושה יותר קילומטראז' מכן. ביטוח הרכב אבל סוויץ', שנוסעים פחות משלמים פחות. תראו את עומר לקאו בתוך הרחבה, הולך על השער והכדור שלו מעל המסגרת. קאטה ועכשיו קיזיטו עם הקפצה.